טוב, כמה מסעות היו לבני ישראל במדבר? 42. מעולה. כנגד מה זה שם 42? אתם יודעות אולי? 42. שם בן? מבית אותיות. יש כזה דבר, אף אחד לא יודע מה זה, חוץ ממקובלים גדולים. אבל יש שם של הקדוש ברוך הוא שיש בו 42 אותיות. את השם הזה הכהנים היו אומרים, בבית המקדש. קיצר, אנחנו לא מבינים מה זה, אבל אנחנו יודעים שכנגדו היה 42 מסעות במדבר. עכשיו בואו נעשה קצת מתמטיקה. איך מגיעים למספר 42? אז הסיפור הוא ש6 כפול 7. 6 כפול 7 זה 42. עכשיו, לא סתם אנחנו אומרים, זורקים מספרים באוויר, אלא יש לנו את התפילה שאנחנו אומרים כמה פעמים, בפרט בשבת ובקריאת שמע, אנא בכוח, אנא בכוח, גדולת ימינך, יש שם 7 פסוקים, שבכל אחד יש 6 מילים. 7 פסוקים, 6 מילים, יוצא 42, וגם זה אומרים המקובלים, זה כנגד שם בן מבית אותיות. אותו דבר גם בקדיש. אנחנו אומרים, וישתבח, ויתרומם, ויתנשא, ויתדר, ויתעלה, ויתעלל. יש בסך הכל 42 אותיות בקדיש. אנחנו רואים שהמספר הזה 42 מסעות, קדיש, אנא בכוח, זה לא סתמי. יש פה עניין שאנחנו צריכים להבין. אבל לפני שאנחנו מבינים מה זה 42, בואו אני אסבך אתכם קצת, ונזרוק לכם מספר 49. מה זה אומר 49? 7 כפול 7 מעולה, אבל איפה זה נובע, איפה? בשמיטה, ביובל, לא? לא, לא, לא. גם וגם, בשבועות. מה סופרים עד שבועות? 7 שבועות. ובכל ספירה אנחנו אומרים, חסד שבחסד, חסד שבגבורה, חסד שבתפארת, עד חסד שבמלכות, סופרים כל אחת ספירה 7 פעמים. אז כל ספירה היא מחולקת ב7 ספירות אחרות, 7 כפול 7, 49. יפה, עכשיו אנחנו יודעים שיש 49, יש 42. אני שואל אתכם, מה זה? או זה, או זה, למה צריך גם 42 וגם 49? אז התשובה היא כזאת. קודם כל נגיד את הרעיון. אתם יודעות, הספירה האחרונה, הרבה פעמים דיברנו עליה, היא ספירת המלכות. ספירת המלכות, הרי יש, איך זה הולך? חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד ומלכות. השבוע השביעי בספירת העומר זה חסד שבמלכות, גבורה שבמלכות, הכל זה מלכות. מה זה מלכות? מלכות זה הפעילות של האדם עם העולם. כוח המעשה שלו, איך זה יוצא לידי גילוי? בלבושי הנפש, מתבטא בעולם, כלפי חוץ. מלכות פה, תורה שבעל פה, איך שהתורה יוצאת מתוך הפה כלפי חוץ. לא בשכל, לא בבזה, אלא ממש יוצאת החוצה. או קיום מצוות, בפועל ממש. זה העניין של ספירת המלכות. להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך על כל הארץ. זאת אומרת, זה לא ברובד הפנימי של הנפש, היא הספירה האחרונה שמתייחסת ליציאה שלנו לעולם. עכשיו, מתי צריך את הדבר הזה? מתי שאנחנו רוצים להוריד את השפע, מלמעלה למטה, אז צריך את ספירת המלכות. בשבועות צריך וירד השם על הר סיני, צריך שהשכינה תרד מלמעלה למטה, אז צריך את ספירת המלכות, חייבים אותה. אז שצריך כזה דבר, אז סופרים 49. אבל שצריך להתעלות מלמטה למעלה, אז לא צריך את הכוח של להמשיך למטה, שזה ספירת המלכות, זה כוח הפוך. אלה מסעי בני ישראל שביוצאם מארץ, כשהם יצאו ממיצרים והגבלות, יוצאים ממצרים, זה תנועה של לא מלמטה, מלמעלה למטה, זה, אז הם סו 42, כי ספירת המלכות לא צריך, מספיק 6 כפול, סליחה, מספיק 7, כל ספירה יש לה 7 ספירות כפול, 6 ספירות, כי ספירת המלכות לא צריך, כל אחת מהספירות כלולה מ7. אבל מספיק לספור רק 6 ספירות, מספיק לספור חסד, גבורה, תפארת, נצח ועוד. אז זה שם בן מבית אותיות, ונתן לכם עוד הוכחה. באנה וכוח, למה אנחנו אומרים את התפילה הזאת? עוברים אותה בשבת קודש. בשבת קודש כתוב שיש עליית העולמות, כל העולמים, עולמות מתעלים, החיות שלהם מתעלה בשבת, ולכן אומרים, ויחולו השמיים וארץ, הם יגיעו לכיליון. ולכן שמים את התפילה הזאת, את האנה וכוח, בתור התפילה של שבת. מתי עוד פעם אומרים אנא בכוח? בקריאת שמע שעל המיטה. למה אומרים את זה אז? כי זה כל העבודה של כל היום. איך? גם בסוף פתרומת צורת. נכון, גם כאן, גם שם כנראה יש שאלה. יש. כן? כן. אז אומרים גם בקריאת שמע, כי אז בסוף היום, כל העבודה של היום מתעלה, כלפי מעלה.
אז לכן, וגם בקדיש, בקדיש אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לעלות לעילוי נשמה, רוצים לעלות את השפע, רוצים לעלות את התפילה, אז שם גם כן יש את ה-42. אז אנחנו רואים, למדנו קצת, עניין בחסידות, יש צריך גם כן את ההמשכה מלמעלה למטה, שזה 49, וצריך את העלאה מלמטה למעלה, שזה בחינת 42. גם בפורים היה, שאני דיברת על המן, וזה היה מלמעלה.